הוא לא רוצה, לא יודע, נכון? אתה לא רוצה אז לא? רדי, תנסה יפה מיום ליום, מה יהיה? את זה, תגיד את זה, מה עם העדה, עדה? עדה, עדה, נכון? לא, איך אומר עדה? עדה, עדה. חכה לך, חכה לך עד נדע. באופניים. לא, את האופניים לא רע. בקורטינט אנחנו נעשה עכשיו? קורטינט עוד כמה שנים, אבל בינתיים אפשר את הנדנדת. מה זה אפשר? הכל כנית...